יודעים מה סגרתי את הדלת? יש פה מספינים. למה יש פה מספינים? יש לנו תרגיל אסף. למה יש לנו תרגיל אסף? חלק מהסלמה. למה חלק מהסלמה? למה רצית שנהיה קצינים? אנחנו בחרנו. למה אנחנו בחרנו? כמו אליגוסטה. למה אליגוסטה מפקד תרגיל? זה קומטה כתומה, הוא בולט. תודה, דואר. חבר'ה, זאת ההופעה השנייה שלנו, תיאטרון הקשרגון, סוף סוף התחיל. אני יודע שכולם נהנים מהראשונה, יש לנו יותר מ-130 צפיות ביוטיוב. ואני רוצה שהיום גם יהיה משהו שנוכל לזכור ולצפות בו שוב ושוב ושוב ושוב. וזהו, יש לנו היום כמה קטעים חדשים, יש לנו היום דמויות חדשות שעוד לא הכרתם, יש לנו דמויות שכבר היו. חכה דקה. עזוב שנייה, גילי, חכה שנייה, תן שנייה. למה אתה מפריע לי באמת? יש לך יונה מאחורי הגב, אני מפריע. מה עכשיו היונה, גילי, נו? עזוב אותך. איפה אני אתפוס אותך? בואי, אני אתפוס אותך שנייה. תודה. גילי סגר שבת כנראה, וואלה, לא שמנו לב בכלל. שב. מישהו שכן, במיוחד השארתי אותו שבת, שבאמת יהיה איתנו ויתרו מהניסיון שלו. יש לנו השבוע תרגיל אסף, כל יום תדריך בטיחות וזה, אבל תכלס, רק בן אדם אחד יודע להעביר תדריכי בטיחות כמו שצריך, וכולנו יודעים מי זה. בוא תעביר לנו תדריך, אסף. חבר'ה, טוב תדריך בטיחות. ראשון, אני לא רוצה שאף אחד פה ישבור את הגב. לא רוצה שתעבור גרפים לפני אנשים. לא אכפת לי משום דבר שקורה פה. אני שלי כבר עשיתי. צבא כבר עשיתי. לא אכפת לי מהתרגיל הזה. העיקר שתשתו, קופאים על הראש. וזהו, אני סיימתי. תודה רבה אסף. אני מקווה שאתם מעריכים את זה שהוא באמת סגר איתנו פה שבת ותרם לנו קצת. עכשיו, היינו בצפת, עשינו שם הופעה, אבל קרו כמה דברים גם שלא הספקנו לזכור. והיה לנו גם את מרציאנו שלא היה איתנו. ויש כמה קטעים שאנחנו רוצים שגם מרציאנו יראה ולא יפספס. בבקשה. שלום חברים! שף שלי בנימין יוגב בושה! באתי לכם פה מבית השיטה! באתי לספר לכם סיפור קטן! אני הלילה הקשה ביותר בחיי בצה"ל! לילה אחד אנחנו יושבים בתוך האוהל ישנים לנו וחבר שלי היה לו פיפי היה לו פיפי יוצא מהאוהל מוציא את הדעה שלו ומשתין המפה עובר חותך לו את הזרת רגע, אני אכיר את הסרנג קצת פה עושה, שתמיד שמרתיר לשם. היה בגלוצי. סלם נקודה, כמו שאתם רואים, הסתרים פה, זה, כל הכיפה, זה לא היה לפני שנייה, זה הייתי במסיבות פליצנית, ועשי מפגר, הייתי מרביץ לנו את זה פה מאחורה, דופק אותם שתיים פה, סמור, עבורים שלי. מה זה בסיפרנו לדבר זה? מחשבות טובות! בסיפור הזה. איפה אני מוצא ככה? אני מוצא את עצמי. אתם עושים את החוץ שלי, אני חולה על עצמי חבל לכם הזמן. מה אני באתי להגיד לכם סוף דבר? כל הסומת הזאת פה, בעצם יש לה מטרה אחת משותפת. כולנו אהבים לעשן חסיס. יש לו חסיס. חסיס, חבר. חסיס? כן, זה החסיס. יש לך פה חסיס. משוגע. מה אמרת עכשיו? מה יש לך פה? מה יש לך משהו? אני שוטר.
אתם שניכם הולכים איתי עכשיו. שבע. לא. 8, סיפרנו. גבירותיי ורבותיי, רק היום, כן, רק היום בקניון עזריאלי, בובת פיני מדברת. רק היום בקניון עזריאלי, קנו בובת פיני מדברת, קבלו מגרפה חינם, כן, כן, מגרפה חינם, בואו נראה הדגמה. רק היום בקניון עזריאלי, גבירותיי ורבותיי, אל תפספסו את המבצע הזה. המבצע דגל לבני 18 בעולם בלבד, עם תגיות כחולות. תגיע, אוהבים אותך. לא. מי זה סגי? שאת יודעת לאן את הולכת? אני יודעת כל הקווים, הכל מניסיון. אני נסעתי. אתמול אני נסעתי. קרולינה, אני סומך עליי. עוד פעם. אני יודע. לא שום דבר. קו 53, אני לא יודעת. מה זה? מדרגות נאות. נראה לי נשברת מפרקת. אני נופלת, אצבע נתקעת. לא, איפה? איפה לי יד? אוקיי, מה? אוקיי, קרולינה, מה קרה לך שאת יודעת הקבוצה? קרולינה, אוקיי. זה כיף 53! אוקיי, קרולינה, תראי, זה עזריאלי מולנו. הוא אמר לנו לא להיכנס לעזריאלי, סגרנו כבר 85. אני חושב 85. אוקיי. נראה שם באג? וואי, נכנון, איזה בואי לשם. ביצים! ייפול ביצים! קבל מכת חום! יישבר מפרקת! אצבע תשבר לך! אוזן תיפול לך! אף יזוז לך! כבוד ישרפו לך! אתה לא נורמלי! אוקיי, קרולינה, שום דבר כזה לא יקרה. בוא רק לארומה, נשתה איזה קפה, משהו. אני רוצה סנדוויץ'. אני אקח איזה ארומה קלה. פיצה, פיצה. יש לי טלפון, זה ורד? יש לי ורד. יש ורד, אני לא יודעת. איזה ורד שקראתי. אוקיי. הנה קרולינה. פיני ומגרפה מוכנים וערוכים בדרך כלל. אני לא בעזריאלי! אני לא בעזריאלי ואין לי סנדוויץ' ביד! פיצה, פיצה! בוא נראה, בוא נראה! מה את שואלת? רגע, מצטרפת גם? מקווה שאתם
אתם נהנים בינתיים, יש לנו עכשיו קטע יפה, אנחנו באמת מתקרבים לאמצע השלמה כבר, ויש סימן אחד לזה שאנחנו באמצע השלמה שאי אפשר לפספס, ברור אמצע. היה לה קרבית, היה לה מבצעית, שהמבצעית היה יותר מצחיק, אז זה מה שאנחנו נראה עכשיו, אחד הקטעים היפים. קדימה בנות! אתם מוכנות? כן! אתם מוכנות? כן! קדימה! בהדלקה שלי! 3 2 1 צאו! רגע, צוקרמן, אתה ראית פה מי סיים ראשון? ממש לא, קובי! תראה לי את זה שוב, קובי, אפשר? נראה את זה שוב. יאללה, נראה את זה שוב, בבקשה. קדימה! צאו! רגע, צוקרמן, זה עזר לנו. ממש לא, קובי! אני באמת לא יודע מי הביל על מי! אתה יכול להראות לי את זה שוב? יותר איטי? יותר איטי! בוא ננסה את זה ביותר איטי, אולי נוכל להביא משהו יותר איטי! מוכנות! קדימה! צאו! אתה בטוח שזה היה יותר איטי? אתה בטוח שזה היה יותר איטי, קובי? נראה לי שפשוט אין יותר איטי מזה. יכול להיות שהשלט שלך מקולקל, קובי? יכול להיות. בוא לקרישנה. בוא לקרישנה, בוא. היה קטע יפה במטבח השבוע, אני לא יודע אם כולם ראו, אבל תום בתמימותה בא לפיני, הרס"ר שלנו, שיבדל לחיים ארוכים, הגן עליה מפני האחראי מטבח, והייתה שם התפוצצות מטורפת. מי שבאמת פספס את הדבר הזה, פספס תופעת טבע, וחבל שהוא לא יראה את זה, אז בשביל זה אנחנו פה. בשביל זה אנחנו פה. פיני כוכב. מדק, זה לא מטבח שלכם. כן, צריך לדבר לכם קצת. זה מדק? היופי, שלמה קרבית. שלמה קרבית, תאכלו הרבה. תן להם 2 מנות. מבצעית. איפה? מי זה? Come on, Chip, come on, Chip. וואלה, פיני, אז זה לא מכיר. זה יתעסק איתי, אני לא יודע מה יעשה לו. וואלה, פיני, אתה לא מכיר אותי, פיני, אל תתחיל תלך ממני. וואלה, פיני, תלך. פיני, חבל עליך, וואלה, פיני, חבל עליך, אתה גמור, פיני.
מספיק. חלאס, די, זאת כבר פעם שנייה שזה קורה. די, אי אפשר ככה. פעם אחת ולתמיד, אני רוצה לראות כבר מי הפיניאם איתי. די, מספיק. מתי? נכון. שירותים. דייפי. נטע. נטע זה נביאה. מקלפן. איפה נתדסת? איפה נתדסת? איפה אנחנו אולי עדיין באמצע הסף, אבל יש יום אחד שכולם מחכים לו, יום ראשון, 9 באב, מועד חשוב מאוד, ולא רוצה להגיד שאנשים עוקצים או משהו, אני לא מאמין בשטויות האלה. חבר שלנו שחר צוקרמן מנצל את זה עד הסוף. אני לא יודע אם שמתם לב לשיער שלו, עוד שנייה מגיע לתקרה, שם היום ג'ל, הלך בסטייל המטבח, הלאה מסודר. מי שלא שם לב, תראו את זה עכשיו. סוער, לא שינה. לא שינה. מדוע לך לא מספק מגולח? בוא הנה, יש לך פתור סכן? מדוע הוא לא עדכני? אתה לא דתי. אתה לא בן אדם דתי. תעוף להסתפר לתגח מיד. תעוף להסתפר לתגח מיד. אתה שמעת אותי? אני אשפוט אותך. קדימה, לך להשתפק אצל הרען. אצל הרען עכשיו. אתה שמעת אותי? קדימה עכשיו. פפול, איזה סרט. מה המשפט? מה? נפל עליי, הולך לעבוד אותי בחצי עכשיו במקום. אני בדוק, אין, ריתוק 28 בריאלי. חולתי שבת, פרצי שיער. עכשיו יושבת. נפל עליי סרט. נחטוף. למה לא עובד הרב כולה? הרב, שושן הוא המנהג. ניסה לערבב אותי, אני לא יודע מה לעשות, הוא רוצה לשפוט אותי. הרב, אני שולח? אין לי, יש לי פתיל קצר גם ככה, אני לא יודע מה לעשות. אולי אני אלך? אז תגיד לי שיר... סטופ! איפה מה עשית? אופו. עכשיו באב זה...
דניאל שאול. תראה הרב, בסופו של דבר בעצם... מה אם נצליח? הרב, בסופו של דבר כביכול בעצם... אחד מהערכים החשובים ביותר להצדיע בכניסה. למה בעצם? הצדעה בכניסה שאומרת עוד תודה, שלום. ראית אותי בבוקר? תגיד שלום. סתום את הפה, אני מדבר! תגיד שלום. הרב, בסופו של דבר בעצם... כל דבר בעצם כביכול הרב, אני יכול להסביר את מה שעשיתי, באמת, אני לא רואה שמה עשיתי כזה... סתום את הפה! כן הרב. דניאל שאול, כן הרב? היית בזמן? כן הרב? מה עשית בזמן? אני לא יודע מה רשום לך שם, תגיד לי רק שאני... לא יודע, אני לא יודע. אז אלי, בסופו של דבר בעצם כביכול, אני לא יודע מה אתה מדבר בעצם. אולי קניתי... נעלה פלדיום! פלדיום! לג'ינס! ליבה שטרות! לג'ינס! באתי למוכרת ואמרתי לה פלדיום! סתום את הפה! חגור קציני, קנית לי בשלבן, סע עם אני, סע! אריאן! כנס! אמרתי כנס! טוב, בר, אתה עולה למשפט, סבבה? אתה עולה למשפט? אצל הרב? שקט. אתה עולה אליו למשפט? אתה נכנס עם כורתה על הראש? גחץ? מצליח, אתה לא שואל שאלות. סבבה? אוקיי. יש לך משהו לשאול לפני? בסדר, אני כבר רגיל. בסדר. בהצלחה. דמי. לא היה רגיל, אה? מריה. אוקיי, מריה. תקשיב הרען. סתום את הפה. לא יודע מי אני. תקשיב הרען, אתה הרען. לא יודע מה השם שלי. תקשיב הרען, הרען... אייל בר? ואיך קוראים לך? אוקיי, הרען, אני יכול להסביר את הדבר. איך קוראים לך? מריה. עוף החוצה! טוב חבר'ה, אנחנו סיימנו להיום. מצטער, תרגיל אסף וכאלה. אבל אנחנו נחזור לעוד הופעת סיום של ההשלמה. והיא תהיה, באמת אנחנו כבר עכשיו התחלנו לעבוד עליה וזה יהיה משהו נדיר. בואו נציג את השחקנים כרגיל, בואו כנסו. מנקיאנו איתנו השבוע, לא יודע אם שמתם את זה. והקלק. הלאה חבר'ה. טוב, דבר אחרון, נעשה את זה כבר נועל לפני כל הצגה. יש לו בחורות כמו מים! יש לו בחורות כמו מים! יש לו בחורות 2000! יש לו בחורות 2000! אבל תביני לא סתומה! אבל תביני לא סתומה! יש לך קומתה כתומה! יש לך קומתה כתומה! בוא נגיד שאתה לא קרבי! בוא נגיד שאתה לא קרבי! אתה סתם ג'ובניק חלבי! אתה סתם ג'ובניק חלבי! שלום לך אדון שוטר! שלום לך אדון שוטר! באזרחות אותי יוצא! באזרחות אותי יוצא! אבל אני עוד לא מבין! אבל אני עוד לא מבין! מה